האם ידעתם? העולם מלא באנשים שמתמודדים עם הפרעה פוסט-טראומטית. למעשה, מחקרים קובעים כי כ-20% מהאנשים נחשפו בילדותם לאירועים שליליים שעשויים להוביל לתגובה פוסט-טראומטית. אותם אירועים שליליים אשר מתרחשים בילדות עלולים לגרום לטראומה המשפיעה על האדם גם בבגרות. לפי מחקרים רבים שנעשו, חשיפה לשלושה אירועים שליליים במעלה עלולה להוביל לטראומה שתשפיע על האדם לאורך כל חייו. גם אנשים עם מוגבלות עשויים להתמודד עם הפרעה פוסט-טראומטית, מאותן סיבות. יותר מכך, המחקר בישראל מדבר על כך שילדים ונוער עם מוגבלות חשופים לפגיעה נפשית או מינית פי שלוש בקירוב, לעומת ילדים ונוער שהתפתחו באופן תקין. רק שאצל ילדים, נוער ומבוגרים עם מוגבלות, אנחנו מתבלבלים הרבה פעמים בין תסמינים של פוסט-טראומה ובין אפיונים של המוגבלות. תסמינים של פוסט-טראומה עשויים להיות רבים ושונים וגם הפוכים. כולנו מכירים את מקבלי השירות שמעוררים בנו חוסר אונים. הם מסתגרים או מתנהגים בצורה לא מתאימה ומסכנת. יש להם תלונות פיזיות, גם אם כל הבדיקות המקיפות יצאו תקינות, הם לא סומכים עלינו, הם לא יציבים רגשית. אנחנו רוצים להיות מקצועיים וסבלניים, אבל מרגישים חסרי אונים. וכאילו זה לא מספיק גרוע, אז הרבה פעמים גם השירות שלנו, שנועד לסייע, להיטיב ולתמוך, עלול להיחוות על ידי נפגעי טראומה כמאיים, פוגעני, וככזה שמשחזר את הטראומה. טיפול תרופתי שנתפס ככלי להשתיק, מניעת התנהגות מסכנת שנתפסת כאיום, דאגה שנחבאת כחודרנות, מתן מרחב שנחווה כנטישה, סימני שאלה שנחווים כחוסר אמון. חוויית השחזור היא קשה וכואבת עבור שני הצדדים, גם עבור נותן השירות וגם עבור מקבל השירות. אבל כמו שאנחנו עלולים להכאיב ולשחזר, כך אנחנו יכולים, כולנו, גם לעזור בתהליכי שיקום. על ידי אימוץ של עקרונות עבודה מודעת טראומה. כי הבשורה הטובה היא שאתם יכולים לעזור. שירות מודע לטראומה היא תפיסה שהתפתחה בשנים האחרונות, לפיה לא רק גופים שנותנים טיפול נפשי יכולים לסייע לאנשים שעברו טראומה. לפי התפיסה הזו, גם גופים נותני שירות יכולים להפוך לגופים מודעים לטראומה במספר צעדים שיעשו ברמה הארגונית. שירות מודע לטראומה הוא שירות שמתייחס לאפשרות שגם עובדים וגם מקבלי שירותים נחשפו בילדותם לטראומה. לפי תפיסה זו, התארגנות מותאמת של הארגון יכולה למנוע ולהקטין את הסיכון לטראומטיזציה חוזרת. הפיכה לארגון מודע טראומה היא תהליך המתבסס על מספר מרכיבים עיקריים. למידה והיכרות של הצוות עם גורמי טראומה ותסמיני טראומה וגם עם הסיבה להופעתם. חיזוק יכולות איתור מקבלי שירות ועובדים הזקוקים למענה בתחום הטראומה. חיזוק תחושת הביטחון, פיזית ורגשית של מקבלי שירות ונותני שירות. הרחבת השליטה של מקבלי שירות ונותני שירות בסדר היום שלהם ורגישות ארגונית לשונות תרבותית ומגדרית. מסגרות המאמצות דרכי עבודה מודעות לטראומה מאפשרות הן למקבלי שירותים והן לעובדים להנות מסביבה בטוחה, מוגנת ומאפשרת, אשר מקטינה את הסיכון לשחזור הטראומה. זה בידיים של כולנו. המרכז הטיפולי טוני אלישר של עמותת שקל מדריך צוותים נותני שירותים לאנשים עם מוגבלויות. פנו אלינו כדי ללמוד עוד על הנושא.